שלום לכל הצופים היקרים, נמצאת איתכם שוש אליז, מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט. אני רוצה שוב להזכיר לכם, הסרטונים שאתם רואים, אם הם לא תואמים לסיטואציות שלכם, אל תריבו עם הוידאו, אל תתווכחו עם הוידאו, תראו סרטון הבא. ועכשיו אנחנו נבדוק נושא כזה. מי עוקב אחרייך בצורה אינטנסיבית? מי עוקב אחרייך בצורה אינטנסיבית? זה יכול להיות ברשתות חברתיות, בוואטסאפ, זה יכול להיות באינסטגרם, טיק טוק ופייסבוק. בואו נבדוק. זה הבן אדם שאת מנותקת ממנו? זה גבר שאת מנותקת ממנו? שאת לא נמצאת איתו היום בקשר? זה יכול להיות האקס שלך, מישהו שהכרת לפני תקופה קצרה, ואותו בן אדם הוא נמצא בייאוש, הוא עצוב. אתם לא בקשר, אתם לא מתקשרים. הוא נזכר בך כאישה, אישה טובה, בחורה טובה, שהיד שלה הייתה פתוחה, הלב שלה היה פתוח, הנשמה שלה הייתה פתוחה, להקשיב, להיות שם. וזה נגמר. התקשורת ביניכם היא נותקה, היא נגמרה. הגיעה לסיומה. הוא לא מוכן לשחרר, הוא עדיין מחזיק אותך, נאחז בך, הוא חושב עלייך עדיין. הוא הרבה דואג במחשבות, מה קורה איתך, ואיך את חיה, אם את עצובה עם עצמך. זאת הסיבה שהוא כל הזמן, בצורה אובססיבית הייתי אומרת, עוקב אחרייך ברשתות חברתיות בצורה מאוד מתוחכמת, שאת לא תדעי. קרו כאן שינויים. קרו שינויים, את עזבת, הלכת. ומה שקרה, הגלגל התהפך עליו. היום הוא רוצה לבוא אלייך. היום הוא נמצא בעמדה כזאת שהוא רוצה לבוא, להתקשר איתך, הוא לא כל כך מוכן לוותר, אבל זה הכל הוא לבין עצמו בלב שלו. הוא הרבה במחשבות עם עצמו, הוא לבין עצמו. הוא חושב לעצמו, מה הסיכוי שאתם תחזרו לקשר אחרי שהכל נהרס, הכל נגמר ביניכם? מה הסיכוי? הוא מנסה להסתכל לעתיד ולחפש סיבות למה כן יכול להיות המשכיות. מה הסיכוי שבאמת את תהיי איתו? איתך הוא ירגיש אהבת אמת, אהבה טהורה ונקייה. ללא אינטרסים, לא דרש שום דבר ממנו, כלום. נתת לו הרגשה
של איזון, שלווה ורוגע. הוא גם היה אומר לך, אני מרגיש מאושר איתך, טוב לי איתך. לפי מה שמראים כאן, הוא תופס אותך כאישה מאוד מאוד חזקה, עוצמתית. שהוא לא ידע להתנהג איתה בצורה נכונה ובוגרת. היום הוא נכנס למצב כזה שהוא קבל את עצמו, הוא נמצא עם עצמו במחשבות. אני רואה שהוא גם חושב לעזר במישהו, לעזרה, לקבל עזרה רפואית, נפשית. הוא מבין שלא באמת מישהו צריך איתו את הקשר הזה, חברים, כל אחד בעניינים שלו, בחיים שלו. הוא זקוק לתקשורת איתך כדי לרפא את הנשמה שלו. אף אחד מהחברים לא באמת אכפת להם, כי כל אחד הוא עסוק בחיים שלו. הוא מחכה שהתקופה הקשה תחלוף, היא תלך. כדי איכשהו לגשת אלייך ממקום אחר, מקום חדש, נקי. סוג של להתחיל תקופה חדשה ודף חדש איתך. כרגע הוא מתלבט. אבל התוכנית שלו זה ליצור איתך קשר. רק שהוא יודע שזה כרוך בהרבה עבודה קשה. כי יש סיכוי שהוא גם יתאכזב. אבל הוא בן אדם עם אגו, הוא מאמין שבסוף הוא גם יכול לזכות בלב שלך מחדש ולצאת מנצח. הוא רק צריך לדעת גישה נכונה אלייך, לבוא ממקום רציני, שהוא רוצה איתך יציבות, קרקע יציב, ויש לו איזושהי אמונה בלב שיכול להצליח להחזיר את הקשר הזה בחזרה. זאת הייתה הפריסה להיום, מי עוקב אחרייך באופן אינטנסיבי. שיהיה לנו המשך, יום טוב.